אני מתכבדת להזמין את השותף הכי מוצלח למשרד שידוע לאדם, מר ברק חיימוביץ', עורך המוזיקה של הרדיו. יש פה... הוא רק פתוח? כן. אז עורך המוזיקה של הרדיו הבינתחומי ומנהל האולפנים. את רוצה ללחוץ על הכפתורים? לא, אתה רוצה ללחוץ על הכפתורים. או ש... לא, הנה, זה פה לוחצים. קחי. ידעתי שזה יהיה בסוף החלק הכי פחות מאורגן, זה כל כך ברור. אני גם צריכה להתזמן לעצמי ולהפחיד את עצמי בסוף, אז בכלל. אוקיי, אז אנחנו רוצים לספר לכם קצת על תוכניות הרדיו שלא ידעתם, שאתם עוד לא מכירים ושכדאי לכם לשמוע. כן, נתחיל בקטן בעצם מאותו פודקאסט, אבל בגדול מאוד, ונתחיל בטלוויזיה, כי זה כנס רדיו. משחקי הכס, כנראה הסדרה הכי מדוברת של השנתיים, שלוש האחרונות, אני רוצה להניח שרובכם ראיתם אותה. מסוג הסדרות האלה שכשאתם מסיימים לראות, אתם רוצים עוד, אתם רוצים לדבר על זה עם החברים, אתם רוצים לדעת, להשלים את הפרטים, אתם רוצים לדעת עוד, אבל אתם לא תלכו לקרוא את הספרים, אתם ברדיו, ובדיוק בשביל זה יש את הפודקאסט Cast of Thrones, חמישה גיקים מתכנסים כל שבוע, חלקם קראו את הספרים, חלקם בדרך לקרוא אותם, והם נותנים המון אינסייטים, משלימים את התמונה, ובקיצור, חוויה משלימה לסדרה שאתם לא רוצים שבהכרח תיגמר. חשוב לציין, החבר'ה האלה עושים עבודה מאוד טובה, בצורה חיננית, בצורה מאוד קומוניקטיבית וקטנה, מייצרים קהילה של אנשים שאוהבים את התוכנית, את הספרים ואת הפודקאסט. HBO אפילו זיהו את הפוטנציאל, את ההצלחה של החבר'ה האלה, אימצו אותם במרכאות, מסדרים להם רעיונות, מסדרים להם פרסים לחלק למאזינים. בקיצור, אם אתם אוהבים משחקי הכס, תשלימו את זה באוזניות. ואם שאלתם את עצמכם לאן נעלם קווין סמית, אני יודעת שזה יטריד לא רבים, לא רבים, כן, כנראה. אבל אם שאלתם את עצמכם, סיילנט בוב, האיש מאחורי דוגמה, הוא הפסיק לשתוק והתחיל לדבר נון-סטופ ב-25 פודקאסטים בערך. יש לו סוג של אימפריה שנקראת סמודקאסט. הם התחילו כבר ב-2007, היום כאמור יש להם יותר מ-25 פודקאסטים, ערוץ טלוויזיה, מופעים בכל אמריקה, יש להם אולם מיוחד שבו הם מקליטים מול קהל, הם בעצם הפכו את המוסד של פודקאסט למופע, מופע סטנדאפ, סוג של. יש להם סרטוני אנימציה, כל מיני שטאפים מבתי ספר לקולנוע, יש להם חברת הפקה ויש להם קהילה מטורפת שעוקבת אחריהם, קולג'ים, עניינים. זה קצת טרנד של קומיקאים, הסיפור הזה של פודקאסטים, בארצות הברית לפחות. הם מתים על זה, אין עליהם צנזורה, הם יכולים להגיד מה שבראש שלהם, הרבה גסויות. זה קצת הומור, קולג', סקס, סמים וחיות אחרות. ובאמת, בתוך כל המבחר הקצת מבולגן הזה, אנחנו רוצים לציין במיוחד את ג'יי אנד סיילנט בוב גט אולד. זה על ג'ייסון מיוז. אפשר אפילו להעביר עוד אחד. כן, אלה הם. ג'ייסון מיוז, אני לא יודעת אם אתם יודעים, הוא די מכור לכל דבר שזז, וזה בעצם פודקאסט הגמילה שלו. זה סוג של אינטרוונשן מתמשך, הרבה הומור נמוך, אך משעשע, מה לעשות. אז חפשו אותם, סמודקאסט. נמשיך עם רשת שהיא דווקא המוזיקה. יש להניח שרבים מכם שחובבי מוזיקה אלטרנטיבית או אחרת כבר מכירים. זה קצת חתוך למעלה, אבל קוראים לזה סומה FM, תחנת רדיו או רשת רדיו שפועלת מסן פרנסיסקו כבר יותר מ-14 שנה, הם היו בין הראשונים לעשות את זה, ויש להם יותר מ-20 תחנות רדיו, ומי שמחפש מוזיקה אלטרנטיבית ברשת יודע שיש והמון. הבעיה היא שאתם לא תמיד נופלים על התוכנית שאתם רוצים, בזמן שאתם רוצים, עם האורך במוד שאתם מתאימים, שמתאים לכם באותו רגע. בדיוק כשזה סומה FM, יש תחנות מאוד מאופיינות, מאוד יוצאות דופן, עם עריכה מאוד מוקפדת. סתם כמה דוגמאות לתחנות שלא תמצאו בשום מקום אחר: Secret Agent, כמו פסקול גרובי לסרט ריגול מה-60s, Drone Zone, מוזיקת אמביאנט מהסוג שלא תמצאו בספא, Illinois Street Lounge, למסיבות הקוקטיילים שאתם עושים בערב, ערוץ לקליק-הופ, Christmas Rocks, Underground 80s, Trip-Hop, Jazz Avant-Garde, Dubstep, Trans, זאת אומרת גם הגדולים יותר, אבל הכל ערוך בטוב טעם ומאוד מוקפד. חשוב לציין, זו תחנה שהיא לא מסחרית בכלל, אין פרסומות, והיא לגמרי listener supported, וזה עובד, לתשומת לב אנשי הקצה שעוד נשארים כאן, אפשר איכשהו להתקיים מזה.
הדבר הבא שפודקאסטים יודעים לעשות ממש ממש טוב, זה להעביר אליכם ידע, ידע הכרחי. שימו לב, מאוד מאוד חשוב לדעת איך לפקח באופן אפקטיבי עכברים שיקורים. אבל מהאזנה קצרה להם למדתי לא מעט דברים, למדתי שבייבי מוצרט לא עובד, גם לא מסרים תציפיים, אז כל הפיצ'ים, תוותרו על זה, זה לא יעבוד לכם הפעם. אפילו יש להם פודקאסט על חוק החמש שניות, זה שאם נופל לכם משהו על הרצפה ואתם האם, נכון, אצלנו זה שלוש, אני גם, כן. אז בארצות הברית הם הרבה יותר מתירנים. לא עובד, יש חיידקים no matter what, אוקיי? לא לשים מברשת שיניים בחדר השירותים, אם תהיתם, אוקיי? אז זה, בכל, זה פודקאסט שנקרא How Stuff Works, לא, סליחה, Stuff You Should Know, וזה צמח מתוך אתר שנקרא How Stuff Works, והוא באמת מאוד משעשע. אין פה איזה חידוש גדול בפורמט, אבל פשוט יש תכנים מאוד מאוד מדויקים, שאלות כיפיות, כיף להזין לזה. הם כמובן גיקים, אין להם שום ידע מובנה במשהו, הם אנשים סקרנים. והם בונים את המומחיות שלהם מפעם לפעם, ויש להם יותר ממיליון הורדות באייטיונס, אז יש עתיד לידע כנראה ולחינוך שנשמע קצת אחר, וזה מוביל אותנו לגולת הכותרת של אם כל הפודקאסטים, הדבר שבאמת אם אתם עדיין לא מכירים, הגיע הזמן בתור אנשי רדיו שתכירו, רדיו לב. כנראה תוכנית הרדיו הכי טובה שמשודרת היום ברדיו, גם ברדיו FME, ב-NPR זה משודר, וגם בפודקאסט, גם אם רק שניים פה בקהל לא מכירים את זה, אז אנחנו עשינו את שלנו, כי זה באמת מופת לאיך תוכנית רדיו צריכה להישמע היום. סך הכל מדובר בתוכנית מדע פופולרי, לא רחוק מהתוכנית הקודמת שדיברנו עליה, רק שהחבר'ה האלה עושים שני דברים מצוין, גם יודעים לספר את הסיפור, מבחינת הנרטיב שהם בונים, הרעיונות, האנשים שהם מדברים איתם, וגם בצורה הטכנית, הכל, הסאונד מאוד מאוד מוקפד, חשיבה על האוזן, לכאורה, מדיום שהוא מאוד מוגבל, רדיו, אבל הם לוקחים את זה לכיוונים שאפשר רק לחלום עליהם. הם פורצי גבולות, אבל הם שומרים על משהו שנורא מאפיין פודקאסטים, וזה דיבור הכי בגובה העיניים, מאוד NPR, אם יצא לכם להזין, מאוד, איי, בואו נאכל ענבים באולפן, רוצה אחד, כן, סבבה, אבל עכשיו בואו נשמע משהו ש... הסטנדרטים של ההפקה שלו הם מטורפים, ואחת הדוגמאות היפות זה התוכנית שהם עשו על הנושא הקורדיופוני, צבעים. ולצורך העניין הם הביאו מקהלה שלמה שתבהיר לכם איך נשמעת קשת בענן. Your normal rainbow goes like this, starting bottom up. Red, orange, yellow, green, blue, violet, Roy G. Biv. Roy G. Biv. Roy G. Biv, כן. לא הסתפקו באיך אנחנו רואים קשת בענן, אלא גם ניסו להבין איך חיות שונות רואות את זה, למשל, אנקור. Because sparrows have ultraviolet vision. What do they see? So they see, the rainbow starts before our rainbow starts, where we just see sky, it would see an ultraviolet color. And then it would see the violet, then it would see the blue, and the greens. And the oranges, and the yellow first, and the orange, and then the red, and probably would see further into the red than us, because they have a more red-sensitive red receptor than we have. So it would see a much broader rainbow. It would start earlier, and it would end later. ודוגמה אחרונה, החיה הביזרית שנמצאת שם בפינה, זה המנטיס שרימפ, כמובן חברו הטוב של כל אדם. הוא טורף מסוכן בים, ו... הוא חי את הפסיכדליה כמו שצריך. They would start the rainbow way, way, way inside where we see violet. They would see an extraordinarily deep ultraviolet. And then they would go on through several kinds of ultraviolet, probably five or six kinds of ultraviolet. And then they would get to violet, which is now they're reaching our colors, and go through violet and violet, blue and blue and blue, green. Where they have those green, green, blue, blue, blues as well? Yep. And then they would go out into the reds. So they would be about as red as us when they got to the red end. But only in the reds? Yeah. Hallelujah. זה מה שמסיים את הראיית הרדיו שלנו. אם אתם רוצים להוסיף לנו או לקבל את ההשראה שהייתה לנו, אתם מוזמנים להיכנס לאבנט בפייסבוק שלנו, לתרום. תודה. תודה רבה.